קרל, מה זה היה? אני לא בטוח למה אתה מתכוון. אתה התבט, הספינת נוסעים שלמה, קרל. בטוח שזה אני חושב שהייתי זוכר דבר כזה. קרל, אני ראיתי אותך יורה כידון לפנים של רב החובל. זה נשמע מסוכן. אתה נגחת בילדים אל מחוץ לספינה. זה בטח היה קשה לצפייה. ואז התחלת להתמזמז עם פסלי הקרח. טוב, ברוך השם שהילדים לא היו שם. קרל, למה סירת ההצלה כולה אדומה ודביקה? טוב, אני מניח שהיא באמת אדומה ודביקה. בתוך מה אנחנו עומדים? אתה אמין שזהו מיץ תותים? לא, אני לא אמין. מסטיק נמס? לא. נקטר סירות? לא. דמעותיו של אלוהים? תספר לי את האמת, קרל. טוב, אלו זוג הזקנים המקסימים מחדר 2B. קרל. טוב, הם לקחו את כל הקורסונים. אני לא מאמין למשמע אוזניים. אני לא אתנצל על אומנות. איפה סירות ההצלה האחרות? וואו, זכית בקופה, ממש לא שמתי לב לזה. איפה סירות ההצלה האחרות, קרל? בהתחשב במסלול של הירח והשמש, הם כנראה בקרקעית הים. נשכתי בהן הרבה חורים. קרל. יש לי בעיה, יש לי בעיה חמורה מאוד. אתה פשוט נוראי היום. אתה שומע את זה? זהו צליל המחילה. זה הצליל של אנשים טובים, קרל. טוב, בדיוק כך נשמעת המחילה. צעקות ואז דממה.